שלום וברכה, מסרת פסחים, דף כ"ג עמוד א'. אומרת הגמרא, מיתמה דתנא קמא. אנחנו ראינו מחלוקת של תנא קמא ורבי יהודה, הם חולקים בשאלה האם יש עץ שנטוע לרבים. יש כאלה אומרים ברשות הרבים נטוע לרבים, יש כאלה אומרים שהוא ברשות היחיד אבל הוא לשימוש הרבים. כך או כך, האם העץ הזה חייב בעורלה או לא? תנא קמא אמר שהוא חייב בעורלה, ואילו רבי יהודה אמר לא חייב בעורלה. שואלת הגמרא, מה איתמה דתנא קמא? למה שהוא יתחייב בעורלה? אומרת הגמרא כך, דכתיב ונטעתם, כן? וכי תבואו לארץ ונטעתם כל עץ מאכל. ונטעתם, הכוונה היא שכל אחד ואחד מכם יטע עץ. אין כאן עץ לרבים בצורה מיוחדת. ונטעתם, הכוונה היא כל אחד מכם. ליחיד משמע, לרבים לא משמע. אומרת הגמרא, אם היה כתוב רק את זה, הייתי אומר שעץ של יחיד חייב מאונטעתם, אבל עץ שאחד נוטע לכל הרבים, אז זהו, פטור. אבל אחרי זה כתוב, כתב רחמנה, לכם, כן, לכם, כן, יהיה לכם הרעילים, לא יהיה אחר, כתוב שם לכם, לכם משמע שלהביא את הנטוע לרבים. אם כתוב גם אונטעתם, וגם אחרי זה לרבים, אז הנטעתם הולך על היחיד, לכם הולך על הרבים. ממילא אתה לומד שגם עץ שנטוע לרבים הוא חייב בעולה. ורבי יהודה, ונטעתם משמע בין לרבים בין ליחיד. רבי יהודה אומר, ונטעתם, הכוונה היא גם עץ שמיועד ליחיד, גם עץ שמיועד לרבים. אחרי זה כתוב עוד פעם, ולכם עוד פעם בין יחיד, בין רבים משמע. הווי ריבוי אחריבוי, ואין ריבוי אחריבוי אלא למעט. אחד מהכללים שהתורה נדרשת בהם, שאם כתוב עוד פעם את אותו הדבר, ריבוי אחר ריבוי, ונטעתם, ואחרי זה לכם. מה התורה רוצה להגיד בזה? אין ריבוי אחר ריבוי אלא למעט, שעץ של רבים לא מתחייב בעורלה. אומרת הגמרא, והרי תרומה, אנחנו חוזרים לשאלה הקבועה בדף האחרון, מה קורה עם רבי אבאו? רבי אבאו אמר שכל דבר שכתוב עליו לא יאכל, או לא יאכל, לא תאכלו, גם איסור אכילה וגם איסור הנאה במשמע. לא רק שאסור לאכול, אלא גם אסור להנות מאותו הדבר. שואלת הגמרא, והרי תרומה דרחמנה אמר, וכל זר לא יאכל קודש, שהוא לא יאכל קודש, זה הכוונה לתרומה, ותנן מערבין לנזיר ביין ולישראל בתרומה. המשנה מסרת עירובין מלמדת אותנו שמותר לערב לנזיר ביין ולישראל בתרומה. לערב הכוונה עירובי תחומין, 2,000 אמה בשבת, זה מה שמותר ללכת. אם אתה רוצה ללכת יותר, אתה שם בסוף ה-2,000 אמה המותרות לך עוד לפני שבת ארוחה. את הארוחה הזאת אתה חייב שיהיה מותר לך לאכול. אבל אם מותר לשים לישראל תרומה, זאת אומרת, מותר קודם כל ליהנות מתרומה, למרות שכתוב לא יאכל. אגב, הגמרא מסבירה למה מותר תרומה, כיוון שישראל יכול לחזור בו מתרומתו המסוימת ולתת תרומה אחרת. יש כללים בדבר הזה. אבל עקרונית, התרומה הזאת עכשיו אסורה לו. אז איך מותר לו ליהנות מזה, עליבא דרבי אבאו? הרי כתוב לא יאכל. אומרת הגמרא, אמר רב פאפא, שני הטעם דאמר קרא, תרומתכם שלכם תהא. אומרת הגמרא, כתוב את המילה תרומתכם. תרומתכם, הכוונה היא שלכם. אם זה שלכם, סימן שמותר לך ליהנות מזה. אומרת הגמרא, ואידך, תרומתכם דכל ישראל כאמר. חזקיה, שלא מסכים עם רבי אבאו, שכל מקום שכתוב לא יאכל, גם איסור הנאה במשמע, מה הוא יעשה עם תרומתכם, שלכאורה בא ללמד שכן מותר ליהנות, הוא לא צריך את זה, הרי זה לא אסור בהנאה. מה הוא אומר? הוא אומר, הכוונה היא זה לשון התורה. הוא אומר, תרומתכם לכל ישראל כאמר. מה שהוא מתכוון להגיד, תרומתכם מתכוון לכל ישראל שנותנים תרומה. למרות אגב, רש"י אומר, מדובר כאן על הלוויים. זה לא בא ללמד אותך שמותר בהנאה, אלא זוהי לשון התורה. אומרת הגמרא, והרי נזיר דרחמנא אמר, מחרצנים ועד זג לא יאכל. שוב כתוב לא יאכל, לפי רבי אבאו גם אסור בהנאה. ותנן מערבים לנזיר ביין, כמו שראינו, מותר לערב עירובי תחומין לנזיר ביין, למרות שאסור לו לשתות את זה. אז הנה, מותר בהנאה. אמר מרזוטרא, שאני הטב דאמר קרא, נזרו. כן? כל ימי נזרו. נזרו, הכוונה היא נזרו שלא יהא. מותר, אמנם אסור לו לאכול מזה, אבל זה עדיין שלא, שזה מותר בהנאה. רבשי אמר, קדוש היא, רבשי מנסה ללמוד ממקום אחר שמותר לנזיר להנות מגפן למשל. קדוש יהיה, גדל פרה, שיער ראשו. גידו לא קדוש ואין דבר אחר קדוש. מה אני אמר קדוש יהיה שאסור אפילו להנות מזה? זה מהשיער, סימן שמכל דבר אחר כן מותר לו להנות. אומרת הגמרא, היא דוחה את זה.
מידי ואין דבר אחר כתיב? כתוב כאן שהשיער שלו יהיה קדוש, לא כתוב השיער כן וכל השיער קדוש וכל השאר לא קדוש. זה לא כתוב, לכן הגמרא דוחה את מה שרבשי אמר, אלא מחברתא כדמרזוטרא, כמו שאמרנו, נזרו שלא יהיה. אומרת הגמרא, והרי חדש, תבואה שאנחנו יודעים שאסור לקצור תבואה לפני שמקריבים את קורבן העומר בתת זין בניסן, תבואה חדשה. דרחמנא אמר, לחם וקלי וחרמל לא תאכלו עד עצם היום הזה. הנה כתוב במפורש לא תאכלו עד עצם היום הזה, הכוונה היא ליום תת זין בניסן שבו מקריבים את העומר, ותנן במסכת מנחות, קוצר לשחת ומאכילה בהמה. טוב, קוצר לשחת מותר לקצור תבואה עוד לפני קורבן העומר אם היא לא הביאה שליש, אם היא עדיין שחת, היא עדיין עשב ולא ממש תבואה. ומותר גם להכיל תבואה מלאה שלמה לבהמתו. זאת אומרת, מותר לקצור לפני העומר, אם אתה לקצור ביד אולי, אבל לתת לבהמתו. מותר ליהנות מאותה תבואה למרות שהיא אסורה באכילה. מה רבי אבאו יגיד על זה? אמר רב שמעיה, שניהתם דאמר קרא כצירכם, כצירכם שלכם יהה. מה יעשה עם זה חזקיה? חזקיה הרי לא מסכים עם זה, ואומר שהתורה לא צריכה להביא לי כצירכם כדי להתיר בהנאה. מה הוא יעשה עם המילה כצירכם? ואידך, כצירכם בכל ישראל משמע. כמו שאמרנו מקודם לגבי תרומתכם, זוהי לשון התורה, היא לא התכוונה להגיד כצירכם שלכם, אלא כצירכם הכוונה היא של כל ישראל, כך רגילה התורה לכתוב. שעוד אני אומר לגבי שרצים עכשיו, והרי שרצים דרך מה נאמר, שקץ הוא לא יאכל, ותנן, כן, כתוב מפורש, לא, כן, שקץ הוא לא יאכל, ותנן, ציידי חיה ועופות ודגים שנזדמנו להם מינים טמאים, מותרים למוכרם לנוכרים. אם אתה צד בהמות חיות טהורות, ופתאום נזדמנה לך חיה טמאה, האם מותר לך למכור אותה או לא? אומרת המשנה במסכת שביעית, שאם נזדמן לך יחד עם הטהורים, מותר לך למכור אותם. אומרת הגמרא, אבל אסור ליהנות, הרי אמרנו, כתוב לא יאכל, גם לחזקיה, גם לרבי אבאו. אז למה אומרת הגמרא שמותר למכור? אומרת הגמרא, שאני אתן דאמר קרא, לכם שלכם יהה. אומרת הגמרא, שלכם יהיה הכוונה היא כאן, כמו שאמרנו, שלכם הכוונה היא שמותר לכם ליהנות מזה. אומנם אסור לכם לאכול, אבל באה תורה וחוזרת ומתירה את אותם חיות מאות. אחי, אומרת הגמרא, אפילו לכתחילה נמי, אז למה רק אם נזדמן להם ביחד עם חיות טהורות, שיהיה מותר לכתחילה למכור מינים טמאים או אסורים? אומרת הגמרא, שאני הכה דאמר קרא, יהיו בהווייתן יהו. יהיו, זה לשון תמיד שהתורה של הוויה, של מציאות חזקה. זאת אומרת, התורה אומרת אסור, אבל אם נזדמן לך, שלכם יהיה. מזה שהתורה כותבת שלכם מצד אחד, ויהיו מצד שני, אני מבין שלכתחילה אסור למכור. אבל אם נזדמן לך יחד עם חיות מאות, מותר. אומרת הגמרא, לחזקיה, למה לי למכתב לא יאכל, ומה איתי לכם למשרי? לא לכתוב רחמנא לא יאכל, ולא בא לי לכם. אנחנו אמרנו שחזקיה מסכים, שבמקום שנאמר לא יאכל, זה באמת אסור בהנאה. אבל כאן זה מותר בהנאה, הרי אפילו באופן של כדרך אגב, אבל זה מותר בהנאה. אז לפי חזקיה, זה מאוד מיותר שהתורה כותבת מצד אחד לא יאכל, ומצד שני לכם, לא תכתוב לא יאכל, ולא תצטרך לכם, יהיה משהו שמותר בהנאה. אומרת הגמרא, אמר לך חזקיה, טעם עדידי נמי מאחה. חזקיה אמר, מכאן לקחתי את שיטתי. מזה שהתורה כותבת לא יאכל, ומצריכה להתיר הנאה, זאת אומרת שבמקום שכתוב לא יאכל סתם, בלי להתיר הנאה, הנאה אסורה. משקצים אני לומד את שיטתי, אומר חזקיה, שאני אומר שלא יאכל מותר בהנאה. לא יאכל אסור בהנאה, זה למדתי מכאן, כי התורה צריכה להתיר לי הנאה כשכתוב לא יאכל, סימן שבמקום אחר שכתוב לא יאכל, הדבר אסור בהנאה. לכן אומר חזקיה, אם התורה לא הייתה מלמדת אותי כאן, לא הייתי יודע, שיטתי, לכן היא כתבה גם לא יאכל, גם לכם וגם יהוא. אומרת הגמרא, והרי חמץ, דרחמנא אמר, לא יאכל חמץ. הנה כתוב לא יאכל, וגם לחזקיה, ודאי לרבי אבאו גם, אסור בהנאה. ותניא רבי יוסי הגלילי אומר, תמע על עצמך, האח חמץ אסור בהנאה כל שבעה. לרבי יוסי הגלילי יש שיטה מיוחדת, הוא אומר שחמץ מותר בהנאה בפסח, וכל שכן בחמץ שעבר עליו הפסח. הוא אומר, מאיפה תמע על עצמך? מאיפה אתה למדת שחמץ אסור בהנאה? מה זאת אומרת מאיפה למדת? כתוב לא יהיה אחר. גם חזקיה מודה שאסור בהנאה.
קשה משיטת רבי יוסי הגלילי. אומרת הגמרא, שאני הטעם דאמר קרא, ולא יראה לך שאור, שלך יהיה. באמת זה אמור להיות אסור בהנאה. אז למה התורה, למה אנחנו אומרים שהוא מותר בהנאה לפי רבי יוסי הגלילי? כיוון שכתוב לך. לך זה שלך, מותר לך ליהנות מזה. אומרת הגמרא, ורבנן, מה רבנן יעשו עם זה? הרי הם אומרים שחמץ אסור בהנאה, מה הם יעשו עם לך? אז כמו שכבר למדנו בפרק ראשון, שלך היא אתה רואה, אבל אתה רואה של אחרים ושל גבוה. אמנם שלך אסור לך לראות, לכן כתוב לך, אבל של אחרים, של גויים ושל הקדש, מותר לך לראות. אומרת הגמרא, ואידך, מה יעשה רבי יוסי הגלילי עם הלך הזה? ואידך, תרי לך כתיבי. אומרת הגמרא, אומרת הגמרא, תרי לך כתיבי. זאת אומרת, הכוונה היא כתוב לא יראה לך שאור ולא יראה לך חמץ, כתוב פעמיים, מזה לומדים גם את זה שזה מותר בהנאה, וגם את זה שלך היא אתה רואה, אבל אתה רואה של אחרים ושל גבוה. נו, מה חכמים יעשו עם שניים? ואידך, חד בנוכי שכיבשתו, וחד בנוכי שלא כיבשתו. נוכי שכיבשתו שהוא תחת ידיך ואתה שולט בו, וגם נוכי שלא כיבשתו. את שניהם אתה צריך ללמוד מלך לך. אומר רבי יוסי, עכשיו מאיפה ילמדו את זה השאר? ואידך, תלת עליך כתיבי. יש מי שצריך שלוש פעמים לך, למה? הוא צריך אחד למותר בהנאה לך, את זה חכמים לא צריכים, כי הם אומרים שזה אסור בהנאה, והוא צריך עוד שניים, ללמוד שלך אתה רואה, אבל אתה רואה של אחרים ושל גבוה, ועוד לך ללמוד שנוכי שכיבשתו ונוכי שלא כיבשתו. אבל אם יש שלושה, מה חכמים יעשו עם שלושה? הרי הם צריכים רק שניים, הם לא צריכים אחד לך כדי ללמוד שזה מותר בהנאה, כי הם אומרים שזה אסור בהנאה. מה הם יעשו עם השלישי? ואידך, אחד בשאור ואחד בחמץ, הוא צריכי. אומרת הגמרא, חכמים צריכים שלושה לך כדי ללמוד שגם אתה רואה של אחרים של גבוה בשאור, וגם שאתה רואה של אחרים של גבוה בחמץ. למה? מה ההבדל בין שאור לחמץ? אז רש"י כאן מסביר למה צריך את שניהם. שאור זה חמץ כזה שאי אפשר לאכול אותו, אבל הוא יכול להחמיץ סיסה אחרת. וחמץ רגיל זה דבר שהוא לא מחמיץ סיסה אחרת, אבל אתה יכול לאכול אותו. אם כן, בכל אחד יש ייחודיות, ולכן אני צריך את שניהם. אחד ללמד אותי שאפילו בחמץ כזה שהוא לא מחמיץ הוא אסור, ואחד אומר שאפילו בחמץ כזה שאי אפשר לאכול אותו, גם הוא אסור. אומרת הגמרא, או מותר במקרה שלנו כמובן. אומרת הגמרא, לימה כתנאי, יעשה לכל מלאכה. אנחנו מדברים כאן על חלב של נבלה. אנחנו יודעים שנבלה, חלבה מותר בהנאה. מאיפה יודעים את זה? התורה כותבת במפורש, יעשה לכל מלאכה. למרות שהיא אסורה באכילה, היא מותרת בהנאת חלבה. אומרת הגמרא, מה תלמוד לומר לכל מלאכה? עכשיו הלשון יעשה לכל מלאכה היא לשון קשה. מה זה לכל מלאכה? יעשה למלאכה. אומרת הגמרא, אני אגיד לך למה. שיכול למלאכת גבוה יהיה מותר, למלאכת אדיוט יהיה אסור. אולי תגיד שרק למלאכת גבוה יהיה מותר. מה הסברה? כי חלב הרי עולה על גבי מזבח, לנו אסור לאכול אותו, אבל על המזבח אפשר להקריב אותו, אז אולי רק למלאכת גבוה יהיה מותר לעשות מלאכה בו. אומרת הגמרא, תלמוד אמר לכל מלאכה, דברי רבי יוסי הגלילי. רבי יוסי הגלילי אומר שהתורה באה ואמרה לי לכל מלאכה, ללמד אותי שהוא מותר בהנאה גם להדיוט. רבי עקיבא אומר בדיוק הפוך. רבי עקיבא אומר שיכול למלאכת אדיוט יהיה מותר, למלאכת גבוה יהיה טמא. מה, נשתמש בחלב של נבלה לגבוה? זה פחות הגיוני, אבל לאדיוט אני מתיר. לכן באה התורה ואומרת, תלמוד לומר, לכל מלאכה, גם לגבוה, מותר להשתמש בחלב של נבלה. אומרת הגמרא, אמרנו בהתחלה, לימה כתנאי, אולי זאת בדיוק המחלוקת של רבי אבאו וחזקיה. איך זה קשור לכאן? הגמרא תסביר. ורבי יוסי הגלילי לטומאה וטהרה לא יצטריך קרא. כי יצטריך קרא לאיסור ולהיתר. רבי יוסי הגלילי למד מזה שמותר בעצם להשתמש. אבל רבי עקיבא בא ולמד שלעניין טומאה וטהרה, שזה טהור למלאכת גבוה. זה כמובן הבדל בין שניהם. ורבי עקיבא איסור ולהיתר לא צריך. כי יצטרך קרא לטומאה וטהרה. מי שהתבלבל, הגמרא מסבירה לגמרי בעמוד הבא את הכל. אבל ההבדל בין רבי יוסי הגלילי לרבי עקיבא הוא הבדל עקרוני. רבי יוסי הגלילי בא ואומר, בכלל צריך להתיר להשתמש בחלב הזה. לעומת רבי עקיבא אומר, לא, להתיר להשתמש לא צריך, זה ברור שמותר. אבל עם מלאכת גבוה, צריך להגיד שזה טהור לשימוש מלאכת גבוה. למה צריך? הגמרא מסבירה בעמוד הבא. מה אליו בהקא מפלגי? רבי יוסי הגלילי סבר, לא תאכלו משמע בין איסור אכילה, בין איסור הנאה. בדיוק כמו שאמר רבי אבאו. זאת אומרת, כשכתוב אומרת התורה לא תאכלו, גם ליהנות אסור. וכי אתה קרא למישרי נבלה, הרי התורה באה להתיר נבלה, יעשה לכל מלאכה, בהנאה הודעתה. ולכן באה התורה ואומרת, הוא בא להתיר בכלל בהנאה מאותה נבלה. מאותו, כן, מאותו החלב של הנבלה.
ורבי עקיבא סבר, איסור אכילה משמע, איסור הנאה לא משמע, כמו חזקיה. כשכתוב סתם לא תאכלו, מותר ליהנות מזה. נו, אז למה התורה כותבת יעשה לכל מלאכה? מה היא מחדשת? הרי זה מותר בהנאה. וכי את אקרא לטומאה וטהרה. אז מה שהתורה באה לחדש זה להגיד לך שאפילו למלאכת גבוה אותו חלב טהור להשתמש בו. ולכן רבי עקיבא אומר, סתם להתיר בהנאה לא צריך, זה ברור שמותר, כמו חזקיה. אבל להתיר, להשתמש במלאכת גבוה באותו חלב נבלה, זה באמת צריך להתיר, ולכן כתוב יעשה לכל מלאכה. הנה המחלוקת בין רבי יוסי הגלילי לרבי עקיבא, בדיוק כמו בין רבי אבאו לחזקיה. אומרת הגמרא, לא. לא. דחו לעלמא, לא תאכלו משמע, בין איסור אכילה, בין איסור הנאה. כשיטת רבי אבאו. אז איך להסביר את רבי עקיבא? והחדה גם מפלגי. רבי יוסי הגלילי סבר, כשהותרה נבלה, היא הותרה, חלבה וגידה לא הותרו. כשהתורה באה להתיר נבלה, היא באה להתיר את בשרה, בהנאה. היא לא באה להתיר את החלב ואת הגיד. וכי יצטרך לקרא להיתר הנאה ודעתה. וכשהתורה באה להגיד, יעשה לכל מלאכה, היא באה להתיר גם חלב וגיד בהנאה. ורבי עקיבא סבר, הוא מסביר את הפשט אחרת. כשהותרה נבלה, חלבה וגידה נמי הותרו. נו, אז למה צריך, אם התורה מתירה נבלה, למה צריך לכתוב יעשה לכל מלאכה? מה עוד צריך להתיר? וכי יצטרך לקרא לטומאה וטהרה. ולכן כשהתורה כותבת לכל, היא באה להתיר להשתמש גם בגבוה, וזה טהור לשימוש גבוה. זה לא טמא ואסור. זאת אומרת, הם מסכימים שאסור לאכול ואסור ליהנות. וכשהתורה באה להתיר, היא באה להתיר או את עניין הטהרה, או את השימוש בחלב ובגיד. עכשיו שואלת הגמרא על רבי יוסי הגלילי. ורבי יוסי הגלילי, אשכחן חלב דשריה רחמנא בהנאה. טוב, אני מבין למה אתה אומר שחלב, התורה באה להתיר אותו בהנאה, כי כבר מצאנו חלב שמותר בהנאה כאן. אלא גיד נימא דאסור. מאיפה אתה למדת שגיד, התורה באה להתיר גיד? הרי גיד אסור בכלל. אלא אומרת, גיד הכוונה היא גיד הנשה. אומרת הגמרא, היא באה את האמא הכינה מדי אסור. באמת, רבי יוסי הגלילי בא להגיד שהגיד באמת אסור, הוא לא מותר כאן בהנאה. היא באה את האמא, מה היא תלה בקל וחומר? הוא רוצה ללמוד בקל וחומר שהגיד מותר. איזה קל וחומר? ומה חלב שאנוש קראת? מי שאוכל חלב, יש עליו קראת. ככה כתוב בתורה במפורש. מותר בהנאה. אם החלב שהתורה מחמירה באכילתו, מתירה אותו בהנאה, בוודאי גיד שמי שאוכל אותו לא אנוש קראת, לא כל שכן, ברור שיהיה מותר בהנאה. ומהקל בחומר הזה הוא בא להתיר גם את גיד הנשה של הנבלה בהנאה. ורבי שמעון דאסר, רבי שמעון היא השיטה השלישית, שהוא אוסר לגמרי. הוא אוסר גם, כן, איקה למיפרח, אומרת הגמרא, מה לחלב שכן, הותר, כן, שכן הותר מכללו אצל חיה, תאמר בגיד שלא הותר מכללו אצל חיה. אומרת הגמרא, רבי שמעון הרי לא יכול לקבל את זה כי הוא אוסר, אז מה הוא עושה? הוא לומד שהקל בחומר הזה מופרח. למה הוא מופרח? חלב הותר מכללו אצל חיה. אנחנו יודעים שחלב, חלב חיה מותר, חלב בהמה אסור. תאמר בגיד שלא הותר מכללו אצל חיה, הוא לא יכול להגיד, כיוון שגיד בכל מקרה, גם אצל בהמה וגם אצל חיה, הוא אסור. ולכן אל תשווה לי מאותו חלב שמותר בהנאה, כיוון שחלב לפחות יש לו גם יותר אכילה. אבל לגיד, אין לו בשום מקום היתר אכילה. אומרת הגמרא, ואידך, מה באמת רבי יוסי הגלילי יעשה עם הקל וחומר הזה? אומרת הגמרא, ואידך, בבהמה כאמרינן, בבהמה מיית לא אישתרי. אומר, אנחנו מדברים כאן על בהמה. וכיוון שמדובר כאן בבהמה, בבהמה בשום מקום אסור לאכול חלב. ובכל זאת התורה מתירה בהנאה. סימן שגם גיד שאסור בבהמה יהיה מותר בהנאה. אומרת הגמרא, מכדי ותבינו כל הנה קראי ושנינו. עכשיו הגמרא עושה איזשהו סיכום. אנחנו למדנו את כל המקראות, ובעצם יצא שחזקיה ורבי אבאו מסכימים כמעט בהכל. מכדי ותבינו כל הנה קראי ושנינו, לגבי עולה ולגבי תרומה ולגבי שרצים, כל מה שראינו, חזקיה ורבי אבאו, במה היא פליגי? אומרת הגמרא, אני אגיד לך במה הם חולקים. בחמץ בפסח, ועליבא דרבנן שאסור בהנאה, בשור הנשכל, ועליבא דברי הכל שאסור בהנאה. בשני הדברים הללו הם חולקים מאיפה לומדים שהם אסורים בהנאה. הם לא חולקים בדין. שניהם מודים שגם חמץ בפסח וגם שור הנשכל אסורים בהנאה. אבל מאיפה לומדים שהם אסורים בהנאה, בזה הם חולקים. חזקי הנפיק לי מי לא יאכל, משינוי הלשון, אמרנו, שכיוון שלא כתוב לא יאכל בצורה רגילה, אלא לא יאכל, מזה לומד חזקי השם אסורים. ואיפה רבי אבאו לומד את זה? נפיק לי מנבלה, מעצם זה שהתורה בנבלה, שכתוב שם סתם לא תאכלו, צריכה התורה להתיר את הנעתה, מזה הוא לומד שכל מקום שנאמר לא יאכל, במבחינתו זה בדיוק כמו לא יאכל או לא תאכלו, גם כן אסור בהנאה עד שתבוא התורה ותאכלו.
ותתיר לך. עדיין אין שום הבדל הלכתי למעשה בין חזקיה לרבי אבאו. מכדי בין למר ובין למר אסורים בהנאה, מהי ביניו? אז במה הם חולקים? האם במשהו הם חולקים? אומרת הגמרא, איקה ביניו חולין שנשחטו בעזרה. חולין שנשחטו בעזרה, הם כמובן צריכים, אי אפשר לעשות איתם כלום, אי אפשר לאכול אותם, אבל השאלה אם אפשר ליהנות מהם. חזקיה סבר, לא יאכל או לא יאכל, למיעוטי הני, אותו למיעוטי חולין שנשחטו בעזרה. הוא לומד מהמילה לא יאכל, למעט שור הנסכל וחמץ בפסח, שאסורים בהנאה. כמו שאמרנו, לא יאכל, לפי חזקיה, משם לומדים, משינוי הלשון, שהוא אסור בהנאה. אבל אותו שכתוב בטריפה, לכלב תשליחון אותו. אותו ולא מה? אותו למיעוטי חולין שנשחטו בעזרה. את הטריפה אתה יכול ליהנות ממנה, להשליך אותה לכלב. אבל חולין שנשחטו בעזרה, אסור לך להשליך לכלב. זאת אומרת, הם אסורים בהנאה. מה רבי אבאו יסבור בעניין הזה? ואז יהיה אפשר להבין את זה יותר. רבי אבאו סבר אותו למיעוטי הני. מה שלמדנו, כן? מי לא יאכל או לא יאכל, הרי מבחינת רבי אבאו אין שום הבדל, לכן לא משם הוא יכול ללמוד ששור נסכל וחמץ בפסח אסורים גם בהנאה, אלא מאיפה? חולין שנשחטו בעזרה, כן? לאו דאורייתא תנינו. זאת אומרת, אתה אומר לי כך, אתה אומר לי, מאותו של טריפה אני לומד את שור נסכל וחמץ בפסח, מי לא יאכל אני לא לומד כלום. אם כן, מאיפה אני לומד חולין שנשחטו בעזרה שאסורים בהנאה? אומר רבי אבאו, באמת הם לא דאורייתא. עכשיו, כל מה שאמרנו עכשיו זה לשיטת רבי יהודה. רבי אבאו את דבריו שכל מקום שכתוב לא יאכל, זה גם איסור הנאה, הוא אמר זה בשיטת רבי מאיר. אבל כאן אנחנו עוסקים בשיטת רבי יהודה, ולכן הוא נצרח להגיד שמהמילה אותו לומדים שור הנסכל וחמץ בפסח, שאסורים בהנאה. אותו תשליחו לכלב את הטריפה, אבל לא משהו אחר. שור הנסכל וחמץ בפסח שאסורים בהנאה. מאיפה הוא יודע חולים שנשחטו בעזרה? הוא באמת לא יודע מהתורה. לשיטתו זה לא מדאורייתא. אומרת הגמרא, יתיבה אומר רבנן כמי דרבי שמואל בר נחמני, ויתיבה כאמר משמי דרבי יהושע בן לוי. אמר אותו אחד בשם רבי יהושע בן לוי. מניין לכל איסורים שבתורה. רש"י כותב כאן, כל האיסורים שבתורה, כוונתו כאן לשור הנסכל ולחמץ בפסח. כי השאר אנחנו יודעים שהתורה מתירה בהנאה. כמו שלמדנו, לכם, שלכם וכו'. לכן אומרת הגמרא, מניין לכל איסורים שבתורה, שור הנסכל וחמץ בפסח, דיחי היחי דאסורים באכילה, החינמי דאסורים בהנאה, ומה הניעו חמץ בפסח ושור הנסכל? אומרת הגמרא, מניין? למדנו את זה עכשיו כל הדף. תיפוקלי, מי לא יאכל? אומרת הגמרא, לא, הוא לא סובר כמו חזקיה, לא יאכל, זה גם איסור הנאה. לא יאכל, איסור אכילה משמלי, איסור הנאה לא משמלי, הוא לא מסכים עם חזקיה. תיפוקלי מנבלה. טוב, אז אם הוא מסכים עם רבי אבאו, הוא ילמד את זה מנבלה, כמו שאנחנו למדנו, שנבלה אמנם התורה צריכה לבוא ולהתיר את הנאתה, סימן שבמקום אחר שכתוב לא יאכל או לא יאכל, אסור בהנאה. למה הוא לא לומד את זה משם? הוא אומר, דגמר, סבלה, כי רבי יהודה דאמר דברים ככתבן, הוא לא יכול ללמוד את זה מנבלה. למדנו בשיטת רבי יהודה שבנבלה כתוב או נתון תיתן לגר או מכור לנוכרי. אז אמרנו שאפשר לפי רבי יהודה רק לתת לגר או רק למכור לנוכרי. זאת אומרת, שם לומדים את זה לעניינה של נבלה. אי אפשר ללמוד משם בכל איסורים שבתורה. דווקא לרבי יהודה שהוא אומר דברים ככתבן וצריך ללמוד את הדברים לשם עצמם ולא לשם כל האיסורים שבתורה. נו, אז מאיפה הוא ידע? אומרת הגמרא, אי סבר לה כרבי יהודה, תיפוק למייך, דנף כולל לרבי יהודה. טוב, אז אם הוא סובר כרבי יהודה, שילמד מטריפה מלכלב תשליחון אותו. זאת אומרת, אותו לכלב תשליחון אותו, טריפה מותר ליהנות ממנה. זה הכוונה כאן בפסוק, לכלב תשליחון אותו. אבל חמץ בפסח ושור המסכן, זה בא למעט אותם שאסור ליהנות מהם. למה שלא ילמד כמו רבי יהודה? כסבר חולין שנשחטו בעזרה דאורייתא. גם את זה הוא לא יכול ללמוד, כי הוא לומד שחולין שנשחטו בעזרה דאורייתא, הוא צריך עוד לכלב תשליחון אותו, לחולין שנשחטו בעזרה. אם כן, מאיפה הוא יודע ששור נסכל וחמץ בפסח אסורים בהנאה? אומרת הגמרא, מניין דכתיב. כל חטאת אשר יובא מדמה. שם מדובר בלכאורה, רש"י כאן מסביר בדיוק, אנחנו אומרים לכאורה בחטאות או פנימיות או חיצוניות, זה שני סוגי החטאות שיש לנו. חטאות פנימיות אנחנו לא עוסקים, כי שם כתוב במפורש שהן נשרפות ולא נאכלות. אבל מה קורה עם חטאת חיצונה שהכנסת את דמה בטעות פנימה? הדם של חטאת חיצונה צריך להיזרק על המזבח החיצון ולא על המזבח הפנימי. אם הכנסת אותה בטעות, את הדם שלה למזבח הפנימי, היא נשרפת. אומרת הגמרא,
שאין תלמוד לומר באש תשרף, אבל זה מיותר לכתוב את זה, כי כבר אנחנו יודעים שהיא נשרפת. מאיפה? עוד רגע נראה. ומה תלמוד לומר באש תשרף? אם אינו עניין לגופו דכתיב, והנה שורף, התורה כבר אומרת לגבי משה במקום אחר, בשמונת ימי המילואים, והנה שורף. זאת אומרת, אנחנו כבר יודעים שצריך לשרוף את זה. אז למה כתוב באש תשרף? מה זה בא ללמד אותי? תנאו עניין לכל איסורים שבתורה. אומרת הגמרא, אם זה לא עניין לעניין החטאת, אז יש כלל שאומר, שאנחנו יודעים שאם אינו עניין לגופו, תנאו עניין למשהו אחר. אחד מהמידות שהתורה נדרשת בהן. זאת אומרת, אם זה לא קשור לחטאות, זה קשור לדברים שאנחנו מדברים עליהם. לשור הנשכל ולחמץ בפסח. נמשיך עוד שתי שורות, ואם אינו עניין לאכילה, תנאו עניין לאיסור הנאה. אכילה בוודאי לא, כי כתוב במפורש שאסור לאכול חמץ בפסח ובטח לא את שור הנשכל. לכן תנאו עניין להנאה, מכאן יודע אותו תנא שאסור ליהנות מחמץ בפסח ושור הנשכל. שואלת הגמרא, אם הקין בשריפה, אף כל איסורים שבתורה בשריפה, אולי גם את שור הנשכל ואת חמץ בפסח יש חובה דווקא לשרוף? אמר קרא, בקודש באש תשרף. בקודש בשריפה, ואין כל איסורים שבתורה בשריפה, רק דבר שבקודש ובשריפה, אבל לא כל האיסורים שבתורה. עד כאן.